להוריד את החלודה, לאט לאט. להיזכר איפה כל דבר נמצא, אתה יודע. אתה מנגן עם כל החבר'ה, אתה מקבל כזה בום של אנרגיה, שאתה רגיל, אתה יודע, אתה קטן כזה, אתה יודע, אתה מחפש את עצמך. אבל זה לאט לאט, כאילו, כמו שמנגנים, התחיל החיבור הזה, אתה מרגיש כאילו, אתה יודע, נוסף לך כמו כזה שריון של אבירים. געגעת? אבל על הזמן. תגניס, בבית. היום זה בעצם חזרה ראשונה. אחרי תקופה ארוכה של הפסקה, כן, שאנחנו נכנסים בעצם להביא את פורטה לבמה, שזאת משימה, כן. בסך הכל האווירה נינוחה, פשוט צריך לנגן, זה הכל. זה מה שחשוב, לנגן. האור השמונה מאוד. אטרף, גם אדי, גם הדיסק שיצא עכשיו, חזרות עכשיו לקראת ההופעה. פעם ראשונה אני עוזבת את אדי בשביל חזרה של 4 שעות, כאילו תמיד היה גג שעתיים. זה קשה, יש רגעים מצחיקים, ואני עוד מעכלת. זה שוק, שוק טוב, זה משהו, כל יום זה משהו חדש. איך הרגשת אחרי 2 שירים בחזרה הראשונה? כיף, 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 כיף. כיף גדול. לא שרתי 2.5 חודשים, חוץ מנומי נומי ושירים כאלה, של להרדים את אדי ולהרגיע אותו. אז עכשיו אני פורקת את התקופה האחרונה. ותום? מתמודד? גם? אבא? כן, כן, אבא למופת. מי קם? שנינו. אנחנו עושים הכל ביחד, כמו תמיד. כן, שמה צריכים חזרות, תגידו.